זה בכלל אומר? אז אם התנ"ך, שכתוב בשפה העברית, הוא אחד הספרים הכי עתיקים בעולם, איך זה הגיוני שעד המאה ה-20 אנשים בכלל לא דיברו בשפה העברית? בעצם, עד אז עברית נחשבה לשפת קודש, ושימשה בעיקר לצרכים דתיים. עד שהגיע אליעזר בן יהודה ואמר, שני הדברים שבלעדיהם לא יהיו היהודים לעם, הארץ והלשון. והחליט לחיות את השפה העברית. אבל מה בכלל גרם לו להתעניין כל כך בשפה העברית? בואו נגלה. אליעזר בן יהודה נולד בליטא בשנת 1858, למשפחה חרדית חסידית, ושם משפחתו היה אז פרלמן. כשהיה בן 17, שמע לראשונה על הרעיון של הקמת מדינה יהודית. אליעזר ממש התאהב ברעיון והחליט להקדיש את כל כולו לחזון. חזון שעובר רגע. אם לכל היהודים בתפוצות יש עבר משותף, למה שלא ייצרו ביחד עתיד משותף כאומה אחת? הוא שינה את שמו לבן יהודה, והחל במסע פרסום להביא את העברית למיינסטרים. הוא פרסם בעירכון השחר מאמר ראשון בשם שאלה נכבדה. בשנת 1881 ניסה לאשתו דבורה, איתה עלה לארץ והתיישב בירושלים. ביחד הם הקימו את הבית הראשון שדובר עברית. הבן שלהם, איתמר בן אבי, היה הילד הראשון ששפת האם שלו היא עברית. נשמעת משפחה מעניינת, נכון? בואו נאמר שלא התלהבו מהמשפחה של בן יהודה במיוחד. הם הוחרמו ונרדפו על ידי החברה האורתודוקסית, שבעיניה הניסיונות לחיות את השפה העברית היו לחילול קודש ממש. מפה לשם, החרדים דיווחו עליו לשלטונות העות'מאנים בטענה שהוא מורד בשלטון, והוא נעצר וישב שנה במאסר. הייתם מניחים שלשבת פעם אחת בכלא יגרום לבן יהודה להפסיק לכתוב מאמרים בעברית, נכון? אז לא. אפשר לומר שאליעזר היה מאוד, מאוד, אבל מאוד נחוש שהשפה העברית תתפוס. הוא כתב את עיתון החבצלת, ייסד את עיתון הילדים, עולם קטון, ואת העברי הקטן, ייסד את ועד הלשון, שלימים הפך לאקדמיה העברית ללשון, הרחיב את מילון הלשון העברית הישנה והחדשה, כתב גם את המחזה החשמונאים, שהיה את אחד המחזות העבריים הראשונים שהוצגו בארץ ישראל, תרגם ספרים קלאסיים ופרסם אותם בהמשכים בעיתון עצמי, שגם אותו הוא ייסד. הוא גם ייסד את הארגונים תחיית ישראל ושפה ברורה, שבלי להליב, היא לא תמיד כזו ברורה, אליעזר. לאחר מלחמת העולם הראשונה, השלטון בארץ התחלף, והתחיל המנדט הבריטי. אבל אליעזר המשיך לפעול. הוא פנה לנציב העליון הבריטי בארץ, בבקשה שיכריז על השפה העברית כאחת משלוש השפות הראשונות בארץ, ונהנה בחיוב. מה שדרבן אותו לייסד את האגודה, שפתנו. מעניין. בן יהודה ייסד את בית הספר העברי הראשון, וכשהוקם הטכניון בארץ, התחילה מלחמת השפות. אליעזר ניסה להחיות את השפה העברית ולשים אותה כשפת הלימודים הרשמית בארץ ישראל. ספוילר, הוא הצליח. אבל רגע ברצינות, כולנו רואים את אליעזר בן יהודה כמחיה השפה העברית. אחד המרכיבים של עם זה שפה. היא תופסת חלק ענק בתרבות שלנו. אם זה בספרים, בבדיחות, בסרטים. השפה העברית היא השפה שמאחדת אותנו ואת התרבות שלנו. והיא מה שהופכת אותנו לישראלים שאנחנו.